אז ברוכות הבאות, ברוכים הבאים לשיעור מיוחד, פתוח וחי וספונטני לחלוטין, כלומר, ספונטני אתמול. קיבלתי קריאה לעשות שיעור מיוחד על גוף כאב, ואני אדבר עכשיו על סימנים, ולא תמיד אנחנו משייכים את הסימנים הללו לכך שגוף הכאב מתעורר. ולפני כן, בוא נגיד שלום לגוף שלנו. תשימו לב לתנוחה שלכם, תנוחה הטבעית, לנשימה. ותהיו בערות פשוטה, בלי לעשות שום דבר. בעצם זה שאנחנו לא עושות שום דבר, אנחנו פותחות שער למפגש עם עצמנו, מפגש עמוק. שמעתי את אקארט טולה מדבר על שלושה מצבים, או מצבים הכרתיים, שלושה ייצוגים, יותר נכון, שהגוף שלנו זה ייצוג אחד, על כל שאר הייצוגים שלנו, הביטויים הקיומיים שלנו, הם בלתי נראים, invisible. אז הממדים שאנחנו חווים אותם, אז יש את הגוף שלנו, אנחנו רואים את הגוף שלנו, הגוף הוא חומר, ויש את הרובד המנטלי, הפסיכולוגי, הרגשי, האמוציונלי והמחשבתי, ומה שאנחנו קוראים לזה הנפש או האישיות שלנו, והיא בלתי נראית. כל התהליכים המנטליים, הרגשיים, המחשבות, הם תהליכים רוחניים ונפשיים, ואין להם ייצוג פיזי. רק הם באים לידי ביטוי דרך הגוף. ויש את הממד השלישי, הרשות השלישית, וזאת הנוכחות. הרובד העמוק של הקיום שלנו, ההכרה עצמה, התודעה, או אור התודעה. והיא נצחית, והיא גם בלתי תלויה. היא לא תולה את עצמה במצבים חיצוניים, היא לא יוצרת זהויות ממה שקורה לה, כמו שהרשות של הנפש, המיינד. כן? אז גוף הכאב שייך לרשות של הנפש, לאותה אישיות, אני קוראת לזה האישיות שפועלת וחיה מעל פני השטח, ואנחנו מקבלים מהסביבה הרבה מידע. בעיקר מידע על מי שאנחנו. מהרגע הראשון שאנחנו נולדים, באים לעולם הזה, יש לנו שם, מכנים אותנו, בוחרים שם עבורנו. נוגעים בנו, מטפלים בנו, מחתלים אותנו, מאכילים אותנו. אבל עדיין הזהות, אותה זהות או ישות שאקארט טולה קורא לה invisible mental state of mind, היא עוד לא מפותחת. אנחנו נולדים עם ההכרה, עם התודעה, אנחנו לא ערים אליה. זה מצב של, אפשר לומר, חלימה או חוסר מודעות. אנחנו אומנם ערים וכתינוקות מזהים את ההורים שלנו, אבל אין לנו זהות עצמית, היכרות עצמית. ולוקחים אותנו, מטפלים בנו, ודואגים לנו, אוהבים אותנו. ומיום ליום מתפתחת האישיות שלנו, לאט לאט אנחנו קולטים מילים, ומישהו אומר לנו, את מתוקה, חמודה, וזה גורם לנו להרגיש נעים וטוב. וכמובן שצרכים שלנו, אנחנו בוכים כשאנחנו רוצים משהו, אוכל, חיבוק.
חסרי מנוחה, אנחנו עייפים, אבל זה עדיין לא אגו. זה הכל עוד הוויה הפיזית, תודעתית, זה הכל אינסטינקטים, ואז אנחנו מתחילים, המוח מתפתח, יש קשרים חדשים, אנחנו מתחילים לדבר ולענות כשקוראים לנו בשם שלנו, ולפעמים לא, אנחנו לא רוצים לענות, אנחנו מתעלמים בכוונה, כן. ילדים קטנים, כבר ככה מתפתח הניצן הראשון של הזהות והאגו, ואנחנו יודעים שקוראים לנו נועה, וקוראים לנו ענת ומיטל, זה השם שלנו. אלא אם כן שינינו את השם בשלב מסוים בחיים, זה לא השם שנולדנו איתו, אלא השם שבחרנו אותו, אבל לרוב אנחנו נשארים עם השם שקיבלנו, ויחד עם האגו, עם הזהות, האישיות, מתפתחת, ואז מגיעה האכזבה הראשונה, אנחנו באים בשיא התמימות, עושים משהו ואומרים לנו לא, את ילדה רעה, למה שפכת את הכוס, למה זרקת צלחת עם אוכל על הרצפה, ואנחנו מקבלים מכה בטוסיק, ואני עדיין לא אומרת שזה גוף הכאב, אבל מיום ליום אנחנו מקבלים את המכות האלה, את החבטות האלה, כשאנחנו עושים דברים בתמימות, ומקבלים פרצוף כועס, פנים זוהמות, ועונש, שולחים אותנו למיטה, לחדר, לחשוב על מה שעשינו, ופתאום צומחת אישיות רעה. אישיות שגורמת להורים שלה לא להיות, לא, הם לא מאושרים. ואז אני מקשרת את בצורה לא מודעת, את ההתנהגות הרעה למי שאני, לאישיות שלי, ופה מתחיל להתעורר גוף הכאב. וכאלה ילדים אנחנו גם יוצאים החוצה והולכים לגן, לבית הספר, ומדביקים לנו תוויות, ואומרים לנו שאנחנו, אם זה המורים או ילדים אחרים, שאנחנו לא יפים או לא חכמים, ואסטרונאוטים, כל מיני. מישהו מעקם את הפרצוף על הבגד שאנחנו מביאים, לובשים, או על הילקוט שלנו, ופתאום לא מצרפים אותנו לחבורה, למשחק, ואנחנו נשארים מאחור, וצופים מהצד, ומתחילים לפתח שנאה עצמית. אז זה גוף כאב, כן? וזה נדמה שגוף כאב, ככל שאנחנו מתבגרים יותר, נדמה שהוא גם מתפתח. ככל שאתם יותר חכמים ואינטליגנטים, גוף הכאב מוצא את הדרך שלו להתקייל על הזהות שלכם, ויכולים באמת לעבור שבועות, שנים, וגוף הכאב לא מתעורר, ואני אבדיל בין גוף כאב לסתם מצב רוח רע. גוף כאב זה אותם חוויות, חוויות שאנחנו ספגנו מבחינה פיזית מאנשים, אם זה מכות או דחייה, נטישה, התעללות. זו גם יכולה להיות התגובה שלנו לחוויה שהיא לא כל כך טראומטית, אבל הייתה לנו תגובה סוערת. אני זוכרת שהייתי ילדה קטנה, והייתי באיזשהו מקום, וזה איש מבוגר רדף אחריי, אמר לי, ילדה, את לא צריכה להיות שם, את לא צריכה להיות פה. וזה מאוד הפחיד אותי. פתאום ראיתי מישהו רודף אחריי. אני רצתי במהירות, והתחבאתי, ועד היום אני זוכרת את החוויה הזאת. איש זקן עם מקל. היה מאוד מפחיד, ונזהרתי להיכנס למקומות. הייתי מאוד סקרנית, והייתי נכנסת לבתים, לחצרות אחוריים, בתים פרטיים. ויום אחד מישהו תפס אותי.
לא היו לי גבולות, פרצתי, חקרתי. עד היום אני אוהבת להסתכל ולגלות פינות. אבל והוא פשוט צעק עליי, זה היה מאוד מפחיד. הלב שלי פעם במהירות. האם זה יתווסף לגוף הכאב? יכול להיות. הגוף שלי זכר את זה בצורה חזקה. אז גוף כאב הוא זיכרון, פצע נפשי ורגשי, זה צביר של זיכרונות, ופצע רגשי שאף פעם לא טיפלנו בו, והוא עדיין ממשיך לדמם בתוכנו, והוא יכול להיות רדום הרבה שנים, ואז להתעורר. אני אדבר קצת על הסימנים לגוף הכאב, ומה זה אומר שאנחנו מתעוררים תודעתית והכרתית, ויכולים ממש לזהות סימנים מוקדמים ולשייך אותם לגוף הכאב. כי אני אמרתי מקודם שלא כל מצב רוח רע זה התעוררות של גוף הכאב. לפעמים היה לנו סתם יום קשה ואנרגיות בחוץ, אנרגיות של היקום. תדרים לא היו מאורגנים בצורה הרמונית, ואנחנו מרגישים באמת עומס נפשי ורגשי, אבל זה לא גוף כאב, זה לא התעוררות של גוף הכאב שלנו. ואחד הדברים שאני יכולה לזהות שזה לא גוף כאב, זה משך הזמן שזה נמשך. כלומר, אני יכולה להיות עם מצב רוח רע, אבל או עצבנית או עייפה, ולזהות שזה בא מעייפות, בא מרעב, בא כי היה יום קשה היום, אני כבר ארגיש שהתדר האנרגטי בחוץ הוא נמוך, הוא כבד. אולי לא ישנתי טוב בלילה. וזה מרגיע אותי, אני יכולה לזהות שזה קשור באיזושהי חוויה חיצונית, שאני ריאקטיבית אליה, מגיבה אליה, ובדרך כלל אני גם לא משתלחת על אנשים, הוא לא עולה משהו מר וכואב ואפל. וגוף הכאב הוא מאוד אפל. וככל שאתם מתעוררים תודעתית, ואתם ממש נוכחים בגוף שלכם, אתם יכולים להרגיש את התנועות, את התנודות, המחזוריות של גוף הכאב והטריגרים. כשגוף הכאב מתעורר, אתם תוכלו לראות שאתם מגיבים ואקטיביים יותר לדברים שבדרך כלל ביום יום אתם לא מגיבים אליהם. זה סימן אחד. כלומר, אתם יותר רגישים ופגיעים, נעלבים פתאום. דברים שאתם לא נפגעים בדרך כלל, יש התעוררות, יש איזו ריאקציה. אבל יש סימנים. כי גוף כאב משוייך לעצב, הרבה פעמים לעצבות, לכבדות, לדיכאון, אין לי כוח לקום בבוקר, אני מזהה שאני, אין לי חשק לעשות שום דבר, ואני מזהה את זה כהתעוררות של גוף הכאב, וזה באמת סימנים אופייניים, הכל מאוד איטי, הכל כבד, הכל, אין שום דבר, לא מעורר שמחה. ולפעמים דווקא סימנים שאנחנו לא משייכים אותם לגוף כאב, וכשאתם מעמיקים נוכחות אתם יכולים לשייך אותם לגוף הכאב. אני אדבר על הסימנים האלה דווקא. אז עייפות כמובן, ותחושת לאות, כאילו תחושה ששום דבר לא, זה כבר מין עומס ולאות, אלו דברים, השגרה, יש מין חוויה של גם עייפות וגם לאות, זה שובע, זה עומס, ואתם חווים שאין לכם עניין בשום דבר, והכל לא מעניין, הכל חסר משמעות, וזה לא דיכאון, תחושה של מין לאות וזלזול בדברים, בשגרה, בדברים שאנשים אומרים לכם, כאילו שמעתי את זה, זה לא מעניין אותי,
נו, תחדש לי. ומתלווה לזה גם חוויה של יהירות מסוימת או התנשאות. זה, אני לא מתחברת לשום דבר. שום דבר, אוקיי, אני שומעת את אותם דברים, אותם שיעורים. זה לא מעניין אותי, כן? תחדשו לי. ולפעמים זה סימן לגוף כאב. נוצר איזשהו נתק. גם נתק מדברים שהיו מעניינים אותי, והיה לי חשק לקרוא, והיה לי חשק להתייחס וחשק לכתוב. אני שבעה מזה, כבר אין לי כוח לזה. אז זה יכול להיות סממן לגוף כאב, ותשאלו את עצמכם האם הרתיעה שאני מרגישה מלהסתכל על דברים, להתייחס לדברים, זה התעוררות של גוף כאב, או פשוט איזשהו צורך לקחת הפסקה, לקחת הפסקה ומרחק. וזה סימן אחד. סימן שני, שכבר זה, והמצב של הלאות יכול להפוך למצב של שעמום, והכל משעמם אותי. השעמום יכול להוביל לחוסר מנוחה. באמת דברים שהייתי מגלה בהם עניין, אתמול, שלשום, אני משתעממת. הכל משעמם. האם זה, האם התחושה של השעמום וחוסר המנוחה, זה סימן להתעוררות של גוף כאב. כן? לא יכולה להסתכל יותר בפייסבוק, משעמם אותי. אני פותחת, אני רוצה לראות סדרה שאני מעניינת אותי בטלוויזיה, היא משעממת אותי. לדבר עם אנשים משעמם אותי, אין לי כוח לשמוע אנשים בטלפון, להתכתב איתם. לא רוצה להיות במגע עם אנשים. אני מרגישה ממש שעמום. האם זאת התעוררות של גוף הכאב? אז הלאות והשעמום יכולים להיות סימנים קטנים כאלה, זה יכול להגיע ולעבור, זה יכול להיות פשוט יום קשה במיוחד, זה עדיין לא גוף כאב. אבל זה ממשיך, כלומר זה מתפתח. מלאות, מעייפות, משעמום, יש פתאום חוויה שאני לא מחוברת לגוף שלי, כמו נתק כזה, ואז אני מתחיל לבעבע כמו חרדה, חרדה, ואז מרגישה נתק מהגוף, כאילו אני לא ממש בתוך הגוף. וזה גם נתק נפשי. אין, אני לא בגוף, ואני לא בנפש, הנפש שלי לא מצליחה להתחבר, לא מבינה מה קורה איתי. וזה מתחיל להשפיע עליי ולעלות כחרדה. פתאום אני לא מרגישה שאני בתוך הגוף שלי, זה מפחיד. ואני חרדה, וזה כבר שלב יותר מתקדם של התפתחות והתעוררות גוף הכאב. זה יכול לעבור כתחושה של ריקנות, ממש ריק או חידלון, או אני לא מתחברת למה שקורה איתי, אני יוצאת החוצה, אני מבלה עם אנשים, אני לא מאושרת, זה לא מעניין אותי, אני מרגישה ריק וחוסר חוסר חיבור למה שאני עושה, כמו איזה רובוט שהוא קם בבוקר, זה עדיין לא דיכאון, כן? זה יכול להיות גוף כאב, וזה מתמשך, זה התחיל משעמום, התחיל מתחושה של לאות, זה מתגבר. ממש חוויה של ריק, אני לא נהנית, הדברים לא מעניינים אותי, אני לא נהנית, ואז את יכולה לעצור פה במקום לפתח חרדה ולהרגיש שהנתק מהגוף זו, אולי אני משתגעת, או מה קורה פה, אני לא מבינה מה קורה לי. אז האם, השאלה כאן, האם פה באמת גוף הכאב שלי מתעורר? מה שהרגשתי לפני יום או יומיים, כלאות או עייפות, זה שלב חדש של גוף הכאב. לא הייתי ערה לזה, ולא עבר, אלא החמיר. זה ממשיך יום או יומיים, וגם עולה עם זה חרדה. עוד ביטוי של גוף כאב, יש אנשים שזה קורה להם, זה נתק נפשי ורגשי, והם לא מייחסים את זה לגוף כאב. הם חושבים שזה משהו אחר.
אנחנו כן מייחסים את הגוף, הכאב לכעס, לעצבים, לחוסר סובלנות, לנטייה להשתלח ולריב. כן, אנשים בטריגרים, זו צורה יותר מוכרת של גוף כאב. זאת אומרת שבא לי לריב עם מישהו, אני ממש מרגישה שאני עצבנית ובא לי לריב ובא לי לזרוק משהו ובא לי לכעוס ואני חייבת, וזה כעס, זה כאב שמחפש פורקן. גוף כאב שהתעורר והוא מחפש את הקורבן, את הפורקן, בדרך כלל שאנחנו לא מודעים, זה מתפרץ על האנשים שהם הכי קרובים אלינו, אם זה בני זוג או ילדים או הורים, גם על עצמנו. גם על עצמנו. ההתפרצות יכולה באמת להגיע כזעם או כעס על עצמנו. אנחנו מסתכלים על עצמנו בראי ושונאים את מה שאנחנו רואים, וזה עוד יותר מגביר את גוף הכאב, והכעס עולה. ואז מספיק שבן הזוג אומר איזושהי מילה לא במקום, ואנחנו משתלחים עליו או עליה. מספיק ש... מישהו אמר מילה גם ברחוב, או איש שירות, כן, שאנחנו מדברים איתו, ויוצא מאיתנו אש וזעם ותימרות עשן, ואנחנו ממש בהתפרצות, ולא היינו מודעים שגוף הכאב התעורר. וגוף הכאב הוא ממזר, הוא מחפש את ה... כן, מאוד מתוחכם. הוא יחפש את הפורקן שלו, הוא יחפש את המקום שלו, את הערוץ. להתפרק. אני שמה לב כשזה קורה לי, אצלי גוף הכאב היה יוצא גם כנתק מהגוף, תחושה של נתק מהגוף וחרדה, כאילו אני לא בגוף שלי, וגם ככעס. הייתי שומעת, אנשים היו מדברים איתי והייתי שומעת את זה כתוקפנות. למה אתה תוקף אותי? ולמה אתה מדבר אליי ככה? וככה. אני זוכרת גם כילדה, ואבא שלי היה אומר לי, אני לא תוקף אותה. אני לא ידעתי אז שזה גוף כאב. כלומר, מה זה? שזה מצב של חוסר שפיות זמנית, שאנחנו, אנשים מדברים איתנו, ואנחנו שומעים את זה כהתקפה. אנחנו מתפרצים עליהם. אנחנו שרויים, שרויים בתוך גוף הכאב, והוא צובע לנו את המציאות, אנחנו רואים אדום. אנשים רואים אותנו, חושבים שאנחנו איבדנו את זה. מה קרה לה? השתגעת? מה, אני לא אמרתי לך שום דבר, למה את טועסת עליי? למה את צועקת עליי? ורוב האנושות, האנשים לא במודעות, הם לא יכולים לשייך. הם לא יודעים בכלל שהם בהתקפה של גוף כאב. ויש אנשים שגוף הכאב שלהם הרבה יותר גדול, וזה מתפתח אפילו להפרעת אישיות, כמו נרקיסיזם. נרקיסיזם זה צורה מאוד קיצונית, ביטוי של גוף כאב, גם שהפך להפרעת אישיות. ילד שחי בבית, שבו נניח האבא, אחד מההורים, היה נרקיסיסט, הוא קיבל את זה גם כן. כאחרת הוא לא יכול היה לשרוד, בלי לפתח איזושהי אישיות נרקיסיסטית ומתנסית ויהירה. זה מתפתח לפתולוגיה של התנהלות בעולם הזה דרך שקרים ורמאות. כלומר, בן אדם שבוחר בדרך של שקרים ורמאות, הוא הופך להיות נרקיסיסט, גדל לזה, האגו שלו... מתעצם וגדל עד למצב של הפרעה נפשית כמו נרקיסיזם. זה אנשים שאין להם אמון באנושות עד כדי כך. גוף הכאב גורם להם לא להאמין באנושות, והם רואים כל דבר כמאבק, כל דבר כמלחמה. כך שהם גם שומעים שבן אדם בא לדבר איתם, הם רואים את זה כתחרות או כמאבק או כמלחמה, ואני חייב להשיג איזשהו יתרון עליו. וזה גוף כאב.
אם אני לא יכולה לתת אמון באנושות, אני צריכה לפתח מערכת מאוד מורכבת, מסועפת של התנהגות שקרית, רמאית, מניפולטיבית, נרקיסיסטית. זה רק בא מכאב. זה לא יכול לבוא זה פשוט גוף כאב מאוד פעיל, אומר שהאנושות, אני לא יכולה להתייחס לבני אדם, אני רואה אותם כאויבים. אני רואה או כאויבים או כאנשים שאני צריכה להשיג מהם משהו, אין להם שום פונקציה. הם לא בני אדם, הם לא ישויות מלאות, הם לא נשמות. זה מצב מאוד חמור של גוף כאב. אנחנו לא חושבים שאנשים כאלה, אדם שבא ומרמה אותנו, מולך אותנו שולל, אנחנו לא חושבים שיש לו גוף כאב. אז זה כל מה שיש לו. אנחנו לא חושבים שאנשים נרקיסיסטים או פסיכופטים או סוציופטים, הם לבשו מין שריון התנהגותי מנטלי שמגן עליהם מפני איזושהי אפשרות של אובדן כאב, שהביא אותם לחולשה, לחשיפה. הם כל הזמן מגוננים על עצמם, הם לא רואים את המציאות, את העולם כמקום בטוח. וזה אובדן אמון עמוק במין האנושי. ואנחנו ככה נוגעים בנושאים של גוף כאב, ואני רוצה קצת להתייחס למושג של להבדל בין שליטה לנוכחות. גוף כאב קשור בנושא שאנחנו רוצים מאוד שליטה, שיהיה לנו שליטה גם על המצבים ההתנהגותיים שלנו, גם על אנשים שיש להם פרפקציוניזם, בעיה עם שליטה, נוטים לחוות גוף כאב, התפרצויות של גוף כאב. הם נמצאים בשליטה רוב הזמן, ואז הם נשברים, ואז מתפרץ אצלם. אנשים פרפקציוניסטים, אנשים שנמצאים במצב מתמיד של רצון, שהכל יהיה בסדר, כן? זה יכול, השליטה גם יכולה להופיע כריצוי. ריצוי זה גם ביטוי של גוף כאב. אני מוצאת את עצמי מרצה, כי אני רוצה לשלוט במה שאנשים מרגישים, חושבים עליי, לשלוט באיזושהי תדמית של אדם מאוד טוב, נחמד, מואר, שיש לו רק נתינה בלב, כן? ומאחורי זה יש כאב גדול, כאב של בדידות, כאב ש... ואז יש התפרצות של גוף כאב. וזה יכול להרבה אנשים שמרצים, מוצאים את עצמם כל הזמן בנתינה ובריצוי, חווים את גוף הכאב כנתק, נתק מהגוף שלהם, או ריקנות, ריק. או תשישות ועייפות, הם חווים עייפות גדולה, אין להם כוח יותר, הם רוצים לברוח. זה מרתק, זה מרתק לראות את זה כריצוי, כגוף כאב. אז גוף הכאב קיים, הוא רדום הרבה זמן, גם כשהוא רדום הוא משפיע על ההתנהגות שלנו. אז שליטה, הרצון לשלוט, לשלוט ברגשות שלי, לשלוט, להיות כל הזמן במצב שאני לא חושפת את החלקים הפגיעים שבי, את החלקים היותר רגישים. ואני מציגה איזושהי תמונה של מצוינות ומושלמות, בשביל לשלוט על העניינים, על התדמית, על המשפחה, פרפקט, הבית נקי ומצוחצח, וחס וחלילה שלא יראו את הפגמים. והפגמים הם invisible, כן? הם בלתי נראים, הם רק קיימים במוח, בראש שלי. אני כל הזמן מכסה על הפגמים. ואותה אישיות
בלתי נראית, כן? אותו ממד מנטלי, פסיכולוגי, רגשי, שהוא בלתי נראה, אין לו באמת צורה, אבל יש לו ביטוי. הביטוי שלו מגיע משליטה, כשליטה. אני מנסה לשלוט בייצוג החיצוני, וכמובן בגוף. תמיד הגוף מטופח ויפה, והשיער מוקפד, בגדים יפים. אבל זה לא בא ממקום חיובי, זה בא מפחד, בא מגוף כאב. זה בא כדי לכסות על מה שאני מרגישה בפנים. לא מספיק טובה, לא מספיק יפה, הכל חייב להיות בשליטה. וגם כשאנחנו מנסים לשלוט על האמוציות שלנו, על גוף הכאב עצמו, מאבק חסר סיכוי, אין פה שיפוטיות על גוף כאב. אין? ולכן יש הבדל משמעותי ומהותי בין גוף כאב למצבי רוח קולפים. גוף כאב זה משהו שמלווה אותנו מילדות. מצבי רוח יכולים להיות מושפעים מכל מיני דברים שקרו לנו, ועדיין גוף הכאב לא התעורר. ולגבי שליטה ונוכחות, כשאנחנו לומדים, כן, בייחוד מגיעים ללימודים רוחניים, עוברים סדנאות וסדנאות של מודעות עצמית והעצמה עצמית, כל מיני, אנחנו מקבלים הרבה כלים לעזור לעצמנו, עזרה עצמית. והרבה פעמים אנחנו עושים את זה כי אנחנו בורחים מהכאב, אנחנו עוקפים את הכאב, אנחנו לא רוצים להתמודד עם גוף הכאב. לא רוצים לפגוש את החלק האפל של הנשמה שלנו, את הצל. כי אנחנו מייחסים את זה לזהות שלנו. אנחנו הופכים את העיסוק במודעות עצמית, בתודעה, בהתרחבות, לעוד צורה של שליטה ומיומנות, במקום התרחבות והתמסרות. מה, כלומר, אני מנסה לעקוף את הכאב, את גוף הכאב, ואני עובדת על איזה דימוי, אם זה חשיבה חיובית, אם זה התעוררות, הערה, אידיאל שיש לי על התעוררות רוחנית והערה, שבה אני לא פוגשת את גוף הכאב שלי. אני אומרת, אם אני מתעסקת עם גוף הכאב, אז אני יוצרת מציאות של כאב. כן, אני חושבת בצורה שלילית. ואני לא שמה לב שאני מנסה לשלוט באיזושהי תדמית מוארת, רוחנית, אחת שאין לה אף פעם בעיות, היא תמיד יודעת להיות באיזשהו פוקוס, אבל זה לא נכון, זה לא. הפוקוס הזה הוא פוקוס שבא למנוע, זה הימנעות. זה הימנעות מהמפגש עם הכאב, כי זה חושף אותי לפגיעות. והרבה אנשים שמתעסקים במודעות ורוחניות לא פוגשים את הפגיעות שלהם, כי הם עסוקים באיזושהי תדמית. כאב זה דבר שלילי, הצל זה דבר שלילי, כן? הם מתייגים את זה כמשהו שלילי. וחלק מזה זה קשור בשליטה. ויש הרבה סיפורים. סיפורים שקשורים לגוף הכאב. וגוף הכאב זה, יש לו מומנטום אנרגטי, כאוטי. הוא ההפך משליטה. כשאנחנו מדכאים את הביטוי של גוף הכאב, הוא יתפרץ בצורה חזקה יותר. זה יכול להיות שהוא יתחיל באופן די מינורי, כן? כמו שדיברנו מקודם, יכול להיות שבכלל יתבטא בצורה של יהירות וקנאה,
אנחנו לא מייחסים את זה לגוף כאב. ופתאום אנחנו, יש איזשהו טריגר שמעורר בי יהירות. אני מסתכלת על אנשים ועל מעשים שלהם, ואני אומרת, הם לא מבינים שום דבר. הם מאוד שטחיים, ויש פתאום שיפוטיות, ביקורת, שיפוטיות, צורת חשיבה שהיא אופיינית להתעוררות גוף כאב. ושיפוטיות יכולה להיות עוד סימן, סממן, להתעוררות של גוף כאב. אז תשימו לב איך אתם מגיבים, פתאום אתם רואים מישהו בא, אתם מגיבים למשהו שמישהו עושה, ואתם מלאים בביקורת ושיפוטיות. אתם אומרים, אני לא יודעת מה היא חושבת את עצמה, מה היא מתעסקת בזה, היא חושבת שהיא איזו מומחית גדולה. אתם תופסים איזשהו בן אדם ומתחילים להביע עליו, ביניכם לבין עצמכם, כמובן, דעות מאוד שיפוטיות. ואולי זה התעוררות של גוף כאב. תשימו לב. זה בסדר שגוף הכאב מתעורר? כי הוא צריך להתעורר. כשגוף הכאב מתעורר, זו הזדמנות לפגוש את הפצע הרגשי, שאני בדרך כלל שאתם מדחיקים אותו ובורחים ממנו, ולרפא אותו. אבל אי אפשר לרפא פצע רגשי לפני שאנחנו פוגשים אותו. אי אפשר לתפור חתך לפני שאנחנו נוגעים בו, חובשים אותו, תופרים אותו. אז בלתי אפשרי להשאיר פצעים רגשיים פתוחים, הם ימצאו את הדרך לצאת. אז כן, אנחנו לא נמצאים במצב של חיפוש כשאנחנו מתעוררים תודעתית, אלא במצב של גילוי. אנחנו מגלים והגילוי יכול להיות גם כשגוף הכאב מתעורר. כלומר, אני מעמיקה נוכחות ואני יודעת שהאנרגיות שלי לא כתמול שלשום. יש בי יותר עצבנות, יותר כעס. יש משהו לא מסתדר, ואני אומרת, וואו, גוף הכאב מתעורר, ואפשר לשתף אנשים ולהגיד, אם אני מפלצתית היום, אל תיקחו את זה אישית, גוף הכאב שלי מתעורר. וללכת או להתבודד, לשאול מה קורה, מה הטריגר, קודם כל להתבונן על הטריגר. האם זה משהו, שיחה שהייתה לי עם אמא שלי, עם אבא שלי, עם הבן זוג שלי, עם חברה, ופתאום זה עשה לי כזה, ביום רגיל, זה לא היה כזה, מזעזע אותי, אבל היום זה כן. ואני יכולה לראות האם היו סימנים מוקדמים להתעוררות גוף הכאב, חוויה של נתק, שיעמום, התנשאות, שיפוטיות, כאילו יש איזשהו שיפט באנרגיה, נדמה כשגוף הכאב מתחיל ככה להתעורר מתוך האישיות שלנו קצת משתנה, שהאנרגיה שלנו משתנה, אנחנו פחות נחמדים, פחות נעימים לעצמנו ולאנשים אחרים. זה מרתק בפני עצמו. וגוף הכאב שלנו הוא מורה, הוא לא אויב. וכשאתם לומדים להעמיק נוכחות, אז הדבר הראשון שאתם מגלים זה את ההזדמנות הנהדרת והנפלאה להכיר את עצמכם דרך גוף כאב. כן? אז ערות הכרתית היא לא שליטה. היא לא שליטה על ההתנהגות שלכם,
היא שום דבר, היא להפך, היא התמסרות לכל דבר, כל מידע שמגיע, אם זה מידע שמגיע מתוך גוף כאב, אם זה מידע שמגיע כתקשור, לאו דווקא גוף כאב, זה פשוט חוויה מסוימת, סימנים שאתם רואים מהיקום, דברים שקורים לכם, מפגש עם אנשים, חוויה עם אנשים, כן? אתם מתחילים לקרוא את המציאות אחרת. ואתם מגלים מידע, ואתם לא מתייגים את המצבים שלכם. היא שליטה מעידה על כך שאני עסוקה בעתיד. אני עסוקה, יש בי יותר עתיד מעובדי. גם מעידה על כאב נפשי ורגשי, זאת אומרת שהשליטה אומרת, אם לא תשמרי על עצמך, תאבדי את שליטה. זאת אומרת, זה בא ממחסור. או תאבדי את מה שיש לך. את עלולה לאבד את הדעה הטובה של אנשים עלייך, את עלולה לאבד את המקום שלך, את התדמית שלך. חייבת להיות בשליטה, את חייבת לדאוג שאנשים רואים אותך בדיוק כפי שאת רוצה שיראו אותך. וזה הכל פנטזיה. אין לנו באמת שליטה. ואז אני עסוקה בעתיד. איך יראו אותי, איך יגיבו, אין בתוצאות. יש לי יותר עתיד מהווה. כשאתם מעמיקים נוכחות, כן? אתם מקשיבים להריק, לכלום, לשקט. אתם שואלים מה אפשרי, מה קורה, אני מוכנה לגלות. המוח ריק, אז פתאום זה מגיע. פתאום אתם מזהים הזדמנות. אבל אתם לא מחכים, לא מצפים לזהות שום דבר, כי אז המייד נכנס כאן. אומר, למה אני לא מגלה שום דבר? אוקיי, אז מתי אני אגלה? אני בשקט כבר 3 שעות, למה אני לא רואה כלום? יכול להיות שיש איזושהי אינטנסיביות, לא הערה, שאני חושבת שאני בשקט, אני חושבת שאני ממתינה לגלות משהו, אבל אני בציפייה. יש איזו אינטנסיביות פנימית. ההתמסרות היא תהליך מאוד עדין, פשוט ומהנה. אני לא יודעת, אין לי שליטה על שום דבר. אני שלחתי קורות חיים, וזהו, שלחתי, לא יודעת, יקבלו אותי, לא יקבלו אותי, עשיתי מה שעשיתי. מיטב יכולתי, אין לי שליטה על זה, אני עוזבת. אני עוזבת את זה במחשבות, ואני מאפשרת. אני אומרת, כל מה שיקרה הוא מדויק, כי זה מה שהתגשם. אז אני מקבלת דחייה. אומרים לי, לא התקבלת. וזה מעורר את גוף הכאב. אבל אני במודעות, אני אומרת תודה על ההזדמנות, לא התקבלתי, שלחתי רזומה ולא התקבלתי, ולא קיבלו אותי לעבודה. ואני לא בורחת מגוף הכאב, אני מרגישה שזה, יש פה טריגר חזק מאוד של דחייה, של נטישה. אני אומרת, זה קרה, זה לא קרה לי, זה קרה עבורי, ביירון קייטי. זאת אומרת, יש פה איזשהו תהליך, פצע רגשי של נטישה שלא טיפלתי בו. והדחייה, מקום העבודה שלא התקבלתי, עורר לי את גוף הכאב, ועכשיו יש לי הזדמנות לטפל בילדה הדחויה בכאב עמוק, ששנים לא נגעתי בו. דוגמה. זו דוגמה נוספת שאני מעמיקה נוכחות ואני שואלת למה התפרצתי לחברה שלי, מה קרה, למה? היא התעלמה ממני, הזמינה אותי למפגש עם חברות ואני לא הכרתי את האנשים האלה, סתם דוגמה. ואף אחד לא התייחס אליי כל הערב.
במקום להיות לידי, במקום לדבר איתי, במקום להציג אותי, אולי הציגה אותי, אבל הציגה אותי ועזבה, והלכה להיות עם חברות שלה. ואני יושבת כמו עציץ. ובערב מתקשרת אליה וצורחת עליה. למה הזמנת אותי? מי את חושבת שאת? כל מיני... ופתאום היא אומרת לי, מה קרה לך? מה? למה את צועקת אליי? ואני מבינה שהיה פה טריגר לגוף כאב. לגוף הכאב של דחייה, של חוסר נראות, של שקיפות. ושוב, זו הזדמנות, אנחנו מקבלים מידע ממה שקורה לנו. אנחנו יכולים להילחם, להיאבק, לריב, לריב עם עצמנו, להרגיש קטנים, עלובים, חסרי חשיבות, כן, זה האגו, או לראות את זה כהזדמנות. הזדמנות להכיר את עצמנו דרך גוף כאב. ולהכיר את עצמנו, זאת אומרת, לזהות מתי זה מתעורר, מה הטריגרים שגוף הכאב מתעורר, האם יש איזו תקופה, מחזוריות מסוימת שבה גוף הכאב מתעורר. אני שמתי לב שגוף הכאב שלי בדרך כלל מתעורר בתקופה עכשיו, בזמן שההורים שלי, בתאריך שלהם, תאריך של הפטירה שלהם, פתאום קרה לי השבוע, הפטירה של אימא שלי, התעורר גוף הכאב. ואני כבר יודעת לזהות את הסימנים, כך שגוף הכאב שלי לא צריך להופיע בתור התפרצות והשתלחות על בן אדם אחר, או ייאוש ועייפות. אני מזהה את זה כאנרגיה כבדה שיורדת. אני פשוט מאטה את הקצב, ומעמיקה נוכחות ושוהה בהווה, שוהה בדממה, שקט החי. ועוד דבר רציתי להתייחס אליו לפני שאני אסיים. זה אומר שכשאנחנו מתבוננים על גוף הכאב שלנו, אחד מהשלבים כשמתעוררים תודעתית ועושים עבודה רוחנית, זה לדעת איך לנתק את הסיפור של גוף הכאב, את המחשבות שלנו, איך להפריד, סליחה, לא לנתק, יש הבדל מאוד גדול, איך להפריד את הסיפור של גוף הכאב, את המחשבות שלנו, מהזהות שלנו, מהגוף, ממי שאיתנו, מהחוויה, חוויית החיים שלנו, כן? כאנשים שנמצאים איתנו, ואנחנו עושים עליהם השלכות. יש שם סיפור, אנחנו לא יודעים שאנחנו בהתפרצות של גוף כאב, ואז אנחנו מוצאים את הערוץ, גוף הכאב המתוחכם יודע, להתביית על בן אדם, ולהתנהגות של האדם כלפינו. אז אנחנו אומרים, אנחנו מגיעים הביתה לדוגמה, והבן זוג שלנו עסוק בעבודה, הוא לא מסתכל עלינו. ואני לא מזהה שגוף הכאב שלי התעורר. ואז יש לי סיפור, אני אומרת, הוא לא אוהב אותי, הוא לא רואה אותי, הוא לא מתייחס אליי. אני מגיעה הביתה, הוא אומר לי שלום. הוא כל היום במחשב, הוא כל היום מדבר עם אנשים, אבל אני הבן אדם הכי חשוב, ואני יותר רגישה לזה. אז אני עושה לו פרצוף כל הערב. הוא כבר מתפנה ואומר לי שלום, אני עם פרצוף. מה קורה? מה הבעיה? לא אמרת לי שלום, שבאתי הביתה. אוקיי. ואז מתחילה המלחמה. אני לא רוצה לדבר איתך, תעזוב אותי, אתה פוגע בי, אתה מעליב אותי, אתה לא רואה אותי. באמת בכאב נורא גדול, אני פורשת, הולכת לישון, לא רוצה... ברוגז, כן? מה הסיפור? סיפור? הוא לא אמר לי שלום, שבאתי הביתה.
זה הטריגר של גוף הכאב. עכשיו, זו מחשבה. אני לא מנתקת את עצמי, אני לא אומרת, תחשבי, חיובי, אל תתעסקי בגוף הכאב, מרגישה לא טוב, לכי לישון, זה יעבור עד הבוקר. אני מנתקת את עצמי מהמחשבות. או מגוף הכאב, זה לא. ההפרדה היא אותה התמרה שאני מתחילה לעשות, אני מפרידה את הסיפור קודם כל, אני אומרת נכון, הוא לא אמר לי שלום כשנכנסתי, ואני רואה שזה עורר בי את גוף כאב, גוף הכאב שלי. אני מבינה את זה. אני רואה את הקשר. ההפרדה גורמת לי לראות את הקשר בין מה שקרה לבין גוף הכאב שהתעורר. ואני גם מזהה שגוף הכאב כבר התעורר יום קודם. ולמה? כי זה מחזורי. כן? זה פשוט מחזורי. דיברתי עם אמא שלי, היא לא עשתה משהו שרציתי שהיא תעשה. מתחיל להצטבר, זה עורר בי את התחושה של הילדה שלא מקשיבים לה ולא רואים אותה. אז שוב, עדיין לא הפרדתי את הסיפור מגוף הכאב, אני רק מתבוננת. כשאני מפרידה את הסיפור, את המחשבות, מגוף הכאב אני נשארת עם האנרגיה. האנרגיה הרגשית. האנרגיה שהיא נמצאת בגוף, אני נמצאת עם הכאב נטו. אני מרגישה אותו בגוף, ולאט לאט מתחוללת התמרה. אני מתחילה להרגיש איך ההפרדה בין המחשבות, המחשבות כבר, כן, גוף הכאב כבר לא מביא מחשבות חדשות, ומחשבות עם דלק לכאב, לא מביא סיטואציות חדשות, וההפרדה הזאת עוזרת לי להישאר רק עם הכאב ברמה אנרגטית. ואני לא משייכת אותו לזהות שלי, אני לא מתייגת את עצמי כבן אדם רע, איך אני מתייחסת אליו, ולמה אני מתייחסת רע לאימא שלי ולבן זוג שלי, או רע לעצמי. אין יותר מיינד, אין יותר סיפורים חדשים. יש רק אתם וגוף הכאב נטו. כלומר, הגוף כרגש, הגוף כאנרגיה. כשמפרידים את הסיפור החיצוני, את הסיפור הראשוני, מגוף הכאב, ונכנסים ומרגישים רק את האנרגיה, יכולות להגיע תובנות. פתאום אתם רואים את הקשר, איך גוף הכאב שלכם נולד בילדות, איך הוא מתחבר לזהות של אדם לא חשוב, אדם שלא מתייחסים אליו, שלא רואים אותו, אדם שנשאר הרבה ימים לבד, כילד, והצרכים הרגשיים שלו לא קיבלו מענה. ולאט לאט אתם רואים גם לא רק את עצמכם בתוך הסיטואציה, לא רק את עצמכם לבד, אלא אתם מתחילים לראות בעיניים יותר חומלות את ההורים שלכם. הם לא נטשו אתכם, הם לא עזבו אתכם, גם להם היה גוף כאב, גם הם היו עסוקים, והם יכלו להיות עבורכם ככל שהם יכלו, אבל לכם זה לא היה מספיק. ונפתחת פה הזדמנות להתבוננות הרבה הרבה יותר רחבה וחומלת. וככה אתם מפרידים את הסיפור המקורי שלכם, שנכנס לזהות שלכם כילדים שלא אהבו אותם. הם רואים שכן אהבו אתכם, אבל וגם לאנשים האלה היו את המגבלות שלהם. ויש פה איזושהי תנועה של התעוררות ופרידה מסיפורים ישנים, סיפורים חדשים, שהם יותר קרובים לאמת. כי אתם לא רואים את האנשים מהפריזמה, מאותה נקודה של הילד הכואב, אלא אתם רואים את זה ממקום הרבה יותר קרוב.
רואים את אותם אנשים כתודעה מצד אחד, ומצד שני כאנשים פגיעים, שהם לא היו מודעים. אם הם היו מודעים, הם היו פועלים אחרת. והם לא שונים מכם. כלומר, גם להם היה גוף כאב, אבל זה קורה, זה מתפתח. זה קורה ומתפתח ככל שאתם מפרידים את הסיפור הראשוני מהכאב, נשארים רק עם האנרגיה של הכאב. אתם לא מנתקים. נתק ממחשבות זה הדחקה. אתם מפרידים את הזהות שלכם ממחשבות, הפרדה ממחשבות. זאת אומרת שאתם כבר לא מזדהים עם הסיפור הראשוני, ועם כל, אתם מזהים את זה כסיפור, ומתחילים לראות את ההשפעה של ההתעוררות ההכרתית הזאת על הגוף שלכם ועל הרגשות שלכם. ותודה רבה שהייתם איתי בשיעור הזה. הצטרפתם אליי. לפני שאנחנו ניפרד, רק נעמיק את החיבור לאנרגיה של הגוף הפנימי. חיבוק גדול. באמת תהיו ערים ותרשמו לעצמכם ותשאלו, כן? תהיו ערים לשים כל מיני סימנים שאתם לא חושבים שזה קשור לגוף כאב. כל מיני תופעות והתנהגויות שחוזרות על עצמן. תרשמו לכם את זה. אולי תוכלו לתפוס את גוף הכאב לפני שהוא יתפרץ על מישהו. לפני שהוא יהפוך לאיזושהי קטסטרופה. תודה.